הבחנתי בהפרעות קשב חריפות. כאילו, אם אין משהו להתעסק בידיים וזה, אני לא מצליח להתרכז. אני היפראקטיבי, אז אני כל הזמן זז, אז אני מפריע כשאני זז. כאילו, שמים אותי בתוך כלוב ולא מאפשרים לצאת. אני נשארת פשוט בצד ואין לי מי להיות. והייתי כל הזמן מבריזה. הולכת מתחת למדרגות ומציירת שם. מדברים איתי על משהו, ואני חושבת על משהו אחר. מירון, תתרכז, אני פה. אם את לא תהיי בשקט, את תעלי למנהל. לקחת ריטלין היום? אתה יכול בבקשה להיות בשקט. אני הרגשתי שאני פחות מוצלחת מאחרים. החוויה הרגשית של הורה לילדים מאוד מאוד רגישים, כל הזמן מתקשרים אליו מבית ספר, זה אוי, מה הפעם קרה? הייתי ילד מופרע. המרחב נתן לי כלים להתמודד עם זה. אם לא המרחב, כנראה שלא הייתי מסיים אפילו את כיתה ה' בבית ספר. כועס 8, 9, 10, 1. המרחב הוא חדר מלאכה שמאפשר שינוי משמעותי בכל בית ספר, בשפה, ביכולת לתת מקום לכל ילד וביכולת ליצור שינוי חינוכי, כדי שכל ילד יוכל להיות חלק מבית ספר. כשיש התמודדות, יש גדילה. כלומר, ברגע שעולה קושי עם ילד שמשהו לא מצליח בו, אנחנו נגיד, עכשיו התחלנו לעבוד. אז במקום להוציא אותו שוב ושוב ושוב החוצה, אני נותנת לו מקום להיות בו. יש מקום אחד שרואה אותו ובוטח בו שהוא יכול. אנחנו אוספים שקט בלב ומחכים לקשר עין כדי להתכנס. מדברים על רגשות, על יכולת לבסט, על מה מפריע לי, מה עוזר לי. פתאום במקום שאני מצליח, פתאום אני שווה, פתאום זה נותן לי אפשרות אחר כך בכיתה להצליח. הלוואי שכל בית ספר יהיה לו את המרחב. כל מקום שאנחנו נכנסים אנחנו משנים את הבית ספר. שנה בלעדיו ושנה עם מרחב, הבית ספר נראה אחרת. אנחנו עובדים בכמעט 40 בתי ספר, אנחנו עובדים טוב כדי לגדול, כדי להגיע לכל ילד, כדי ליצור אקלים חינוכי מגדל ומצמיח. אנחנו חייבים את העזרה שלכם.